עוד דבר. אנחנו נדבר משהו בדבר הלכה. מדיני ימי בין המצרים. כן. איסור כלים ובגדים חדשים בימי בין המצרים עד ראש חודש אב אינו אלא על השימוש בהם משום ברכת שהחיינו, אבל קנייתה מותרת. כן, שהרי של משא ומתן של שמחה או משא ומתן בכלל, לפי שתי הדעות, מתחיל בראש חודש אב, לא לפני כן. אז מ-17 בתמוז עד ראש חודש אב, מותר לקנות בגדים חדשים, ולכן, וכל האיסור הוא רק מצד ברכת שהחיינו, שאסורה בימים אלו, כך מופיע בשולחן ערוך, שלא להגיד שהחיינו בימי בין המצרים, כן? אבל אם מדובר בכלים שאין להם ברכת שהחיינו, או בגלל שהם לא חשובים במיוחד, לא כלים כאלו שגורמים שמחה גדולה, ולכן אין להם ברכת שהחיינו, או כלים כאלו שמיועדים לא לשימוש של אדם אחד, אלא לשימוש של משפחה, שאז גם כן אין ברכת שהחיינו, כי הברכה המתאימה אז היא ברכת הטוב המטיב, לא ברכת שהחיינו. אז בשני המקרים האלו יהיה מותר גם השימוש, עד לראש חודש אב, כן? אז לכן, למשל, אומר משה פיינשטיין, אם אדם קונה מכונית, לא רק בשבילו, אלא מכונית למשפחה כולה, אז הברכה המתאימה היא ברכת הטוב המטיב, לא ברכת שהחיינו. זה מותר בימי בין המצרים עד ראש חודש אב. כן, אם אדם קונה איזה כלי לבית, בני הבית כולם משתמשים בזה, לא רק הוא. אז גם הברכה המתאימה איננה ברכת שהחיינו, אלא ברכת הטוב המטיב. ברכת הטוב המטיב. אין איסור לברך בימי בין המצרים. רק ברכת שהחיינו. אין מברכים בימי בין המצרים. כן? אז אם לא בבגד, אדם קונה לעצמו, בגד שאדם לובש רק הוא את הבגד הזה, כן? בגד שיש עליו שמחה, בלבישתו, בגד מיוחד, כן? אז, מה? נכון, עד ראש חודש אב מותר, נכון. נכון, עד ראש חודש אב מותר. מה? שחרר משבת, אומר המשנה ברורה, שאם לא ימצא, אם לא ימצא את הפרי הזה, על ידי פרי חדש, אם אדם לא ימצא אותו, אחר כך יברך אותו, אז, כלומר, אם לא ימצא אותו אפילו בימי בין המצרים, בשבת לפי הרבה דעות אפשר, לא לפי כל הדעות, כן, לפי הרבה דעות אפשר, ולכן באמת, מי שיש לו איזה בגד, אפילו בגד שכן יש לו ברכת שהחיינו, אבל צריך ללבוש אותו, אז בשבת יכול לחדש אותו דבר שהחיינו, כן? אם לא הכרחי, עדיף לחכות אחר כך, בגלל שיש דעות שומרות שגם בשבת אין מברכים ברכת שהחיינו. יש בזה מחלוקת. טוב. אז אנחנו היום נתחיל, כן, נתחיל מעט, מהקדמת הרמח"ל בספרו מסילת ישרים, כן? וזה מתאים לתקופה הזאת, ימי בין המצרים. כן, לפחות ההקדמה של המסילת ישרים. אז קודם כל קצת על הרמח"ל עצמו, רבי יהושע חיים לוצאטו, כן, נולד בפדובה שבאיטליה. היה תלמיד מובהק של רבי ישעיהו פסן, בעל שו"ת לחמי תודה. מגיל צעיר עסק באופן מעמיק בתורת הנגלה והנסתר, בשירה ומליצה, הוכר כבעל קרישות מיוחדים, וכן, היה נוהג מנהגי פרישות וחסידות. כבר לקבוצה של הלמדנים צעירים שנהגו יחד איתו, כן, נהנו, למדו ממנו הדרכה ולימוד התורה, בעיקר בחובת הנסתר. מגידים מן השמיים גילו לו מסודות התורה, אותם כתב בכרכים רבים, מעשיו ומעשי חבורתו, ראו חשד בנערי משה חגיז, וכמה תלמידים אחרים שחששו מכת שבתאית נוספת, אחרי רדיפות רבות ואחרי שנאסר עליו ללמד את תלמידיו וכתביו הוחרמו, והושמדו, עזב את איטליה, עבר לאמסטרדם. שם עסק בשלווה בתורה ובעלות השם, ובה כתב את ספרו מסילת ישרים, כן, שלחנו את ההקדמה שלו נראה, נחשב לספר מוסר חשוב המשפיע ביותר שחובר מעולם. הוא כתב שם גם ספר בשם דרך תבונות, על דרכי התלמוד, ספר בשם בעולם, ועוד. אך כפי שהתחייב לא פרסם ספרים בקבלה.
למרות שההתחייבות הזאת הוצאה ממנו בכפייה, כאשר כן מעשה ברור חשד לשבתאות. בשנת תק"ג עלה משפחתו לארץ ישראל להתיישב בעכו. על פי המקובל, נפטר ומשפחתו נפטרו במגפה בשנת תק"ז, תכף נראה את השאלה לגבי זה. במשך השנים החלו תלמידיו להדפיס מעט מכתביו שנותרו בידם, ועד היום מתגלים ומתפרסמים מדי פעם כתבים בקבלה שכתב הוא עצמו או שכתבו תלמידיו. כן, יש דבר מעניין לגבי הזמן הפטירה שלו ומקום הפטירה שלו ומקום הקבורה שלו. יש בדבר הזה שלוש דעות. מתי נפטר ואיפה נקבר. כן, אז כאלה, יש שם שקבור בטבריה. ויש אומרים שקבור בעכו. ויש שם שקבור בכפר יסיף, סמוך לעכו. למה כפר יסיף? כי בעכו לא היה ברור שהיא בארץ ישראל, אז לכן הם שולחים את הנפטרים ליסיף. ויש בדבר מעניין, אני ראיתי שתי מצבות שלו. כן? עכשיו, המצבה הימנית היא מכפר יסיף. כן? הימנית, מה? אז זה ציון, כן, זה ציון, נכון, בשניהם זה ציון. אבל מה שתראו בדבר מעניין, לגבי התאריך, כי בציון הימני שבכפר יסיף, שם כתוב שהוא נפטר בשבת כף וו אייר, תף קוף זין. תף קוף זין, כך כתוב שם. כן? ובשמאלי, שאינו יודע מאיפה הוא, כן? שם כתוב שהוא נפטר בערב שבת, כ"ו אייר, כן? תק"ד. מה? התחלפו, מה עם ערב שבת והשבת? מה תגיד לזה? ערב שבת ושבת גם התחלפו. מה? פה כתוב ערב שבת, פה כתוב שבת. מה? אינני יודע. אינני יודע. אני לא יודע את השמאלית, אני לא יודע מאיפה היא. אולי מטבריה, אני לא יודע. כן, הימני זה מכפר יסיף. כן? לבדוק בלוח מה יוצא, תאריך משבת לשבת. אפשר לבדוק את הדבר הזה. כן. כן. הרב, על דמות אמריקאית מפורסמת, שיש עליה שמועות שנקברה בשני מקומות, או שנודעה בשני מקומות, אמר מרק טוען שהיא הייתה בטח תאומים. אגב, יש דעות שומרות, יש דעות שומרות. האדם הזה היה תאומים. אוקיי, אוקיי, טוב. יש דעות שומרות שהוא נקבר, הוא נקבר בכפר יסיף, אבל רוחו, רוחו, כן, ככה יש אומרים, כן, על פי הסוד. רוחו בטבריה, קשורה לרביבה, כן, ולכן היא בטבריה. ככה יש שרוצים לומר. טוב, בסדר. על כל פנים, כן? מעניין שזה מאוד דומה. שתי המצבות מאוד דומות, אבל יש הבדל. כן? אתם רואים שזה לא אותו דבר, כן? גם לגבי התאריך, כן? וגם הניסוח. מה? עם ציפור הרעייתו ובנו. לא כתוב ובני ביתו. נכון? יש הבדלים. נכון. כן. טוב. אז בואו נתחיל את ה... נתחיל קצת מהקדמה. אגב, פה לא כתוב, אני עכשיו רואה עוד משהו. בשמאלי לא כתוב, כן, זה כתוב בשני, אבל תן לי שמתו לצורה בצורה חיים, כתוב בימני ולא בשמאלי. כן? תן לי שמתו לצורה בצורה חיים, לא כתוב בשמאלי. כן? מה? נכון, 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 אתה צודק, הערה, אני יודע, לא יודע. לא יודע, גם הכותרת בהתחלה, פסוק שמופיע בהתחלה בשני המקומות. כן, יכבוד השם לעולם מספר השם במעשיו. גם זה דבר שהוא לא מצוי בקברים. שני הדברים האלו. טוב. בסדר. טוב, אמר המחבר. אמר המחבר. החיבור הזה, כן, אנחנו עוסקים במסילת ישרים. החיבור הזה לא חיברתיו ללמד לבני האדם את אשר לא ידעו. בדרך כלל ספר אדם מחבר כדי ללמד דברים חדשים. הוא אומר פה,
לא באתי ללמד דברים חדשים, אלא להזכירם את הידוע להם, כבר מפורסם אצלם פרסום גדול. כי לא תמצא ברוב דבריי, אלא דברים שרוב בני אדם יודעים אותם, ולא מסתפקים בהם כלל, אלא שכפי רוב פרסומם, וכנגד מה שאמרתם, אמיתתם גלויה לכל, ככה האלם הם מצוי מאוד והשכחה רבה. כלומר, אנחנו עוסקים פה במשהו, שמצד אחד, הוא ידוע ככולם, ומצד שני הוא לא ידוע בכלל. למה? כי עוסקים פה בנושא שבו יש פער בין המילה הכתובה לבין ההבנה. בדרך כלל כשאנחנו לומדים, נמצאים בעולם ההלכה, אז שם אתה קורא מה שכתוב, אתה עכשיו מבין מה שקראת, אתה מבין את המילים. הבנת את המילים, אתה יודע מה ש... הבנת את כוונת המחבר. פה אתה יכול להבין את המילים, אבל לא להבין את כוונת המחבר. אז המילים שנכתבות כאן, אין בהם חידוש, ידעת אותם לפני כן. אבל השאלה אם אתה הבנת למה המחבר מתכוון. יש פה פער, כן, בין המילים, כן, לבין המשמעות של המילים. כן? הרב זצ"ל, הרב זצ"ל, מדבר על זה. כן? אחד זה יום שישי ואחד זה שבת. או, אז באמת... אז זה לא טעות, לא התחלפו שזה ז' וד', זה באמת... יום שישי ויום שישי, כתוב שבת ושבת. או, יפה. כי ראינו באמת כאן שיש שם שהוא נפטר, כן, בתו קוף ז', ויש, ויתכן מאוד שנפטר קודם לכן. אז זה תו קודם אחרי, זה 3 שנים קודם. תו קוף ד', אז זה בדיוק הנקודה. כן, אז יש בדברי הרב זצ"ל, שכותב, כן, בהקדמה לספר מסילת ישרים, כתב החסיד ז"ל, החסיד ז"ל זה רמח"ל, כתב החסיד ז"ל, שהעניינים הנידונים בספרו, אמיתתם גלויה לכל, אלא שנשכחים בטבע ההרגל של פרסומם ופשיטותם. דווקא בגלל שהם כל כך מפורסמים פשוטים, אז למה אני צריך לדעת? אני כבר יודע את זה. כבר קראתי את המשפטים האלה, כבר קראתי. הנה באמת עניין העבודה בכלל, והיראה והאהבה והדבקות יודעים לכל. כלומר, כל אחד יודע שצריך לעבוד את השם. כל אחד יודע שצריך יראת השם. כל אחד יודע שצריך אהבת השם. אין על זה, אין, זה לא חידוש. אני לא אגיד, אתה צריך שיהיה לך, אדם צריך שיהיה לו יראת השם. אדם צריך שיהיה לו אהבת השם. חידשתי משהו? כולם יודעים את זה. כן? אדם צריך לעבוד את השם. כולם יודעים את זה. אבל הידיעה היא רק ידיעת השם. פה השם זה לא הכוונה השם הקדוש ברוך הוא. ידיעת השם הכוונה ידיעת המילה, משמעות הפירוש המילה. ולא הכוונה שהשם נושא בקרבו. מה הכוונה אהבת השם? מה הכוונה יראת השם? מה הכוונה עבודת השם? כן? זה אתה לא יכול לדעת כשאתה קורא את המשפט שצריך להגיע ליראת השם. בעצם, אם אנחנו יודעים את ה... לא ידענו, אולי, אני שואל, שאת עבודת השם יש איזה סדר, להגיע ל... כן, אז אנחנו נראה, הוא יסביר באמת מה את הרגע של הסדר הזה, יסביר אותו. אני כרגע מתייחס להתחלה, בגלל שלכאורה הוא לא בא לחדש שום דבר. כי כל מה שאומר, כל יודעים. אז הרב זצ"ל מסביר, יודעים את ידיעת השם, יודעים שיש מושג של יראה, יש מושג של אהבה, אבל מה זה? היראה, מה זה אהבה? כי לפי קדושת עמקי החוכמת היראה, שכל החוכמות אין הצעות והכנות לה, להם, כמו שכתוב, כן? אומר כתוב, הן יראת השם, מה כתוב? אין יראת השם, היא חוכמה. זאת אומרת שמה בעצם החוכמה האמיתית, מה היא? יראת השם. זה מה מעניין. כן? לא גמרא, לא הלכה, מה זה לא מתמטיקה, החוכמה האמיתית היא יראת השם. כן? אז הרב נתן מסביר למה זה ככה. למה החוכמה האמיתית היא יראת השם דווקא? הוא אומר, בדברים אחרים, יכול להיות בן אדם שהוא חקר את הנושא, השקיע בזה שעות, ימים, שבועות, שנים במחקר, בסופו של דבר הגיע למסקנה. עכשיו, כשאותו בן אדם
שאותו בן אדם עכשיו יעביר לך את המסקנה שלו, אתה לא צריך עכשיו לעבור אותו תהליך שהוא עבר. אתה לא צריך עכשיו גם כן כמה שנים בשביל להבין את זה. מה שלקח לו להבין כמה שנים, יכול להסביר לך את זה בכמה דקות. אולי כמה שעות. אבל לא צריך כמה שנים. הוא עבר על זה, למד את זה כמה שנים. אתה עכשיו אחרי שהגיע למסקנה, אתה כמה שעות יודע את זה, בכמה דקות אולי אפילו. כן? אבל ביראת השם זה לא ככה. ביראת השם, בגלל שאנחנו מדברים פה על עומק, לא רק פירוש המילים, אלא עומק, אז כל אחד צריך לעבור את התהליך בעצמו. לא מספיק שמישהו אחד יעבור את ההבנה מה זירת השם, ואחר השם יגיד לי, ואני עכשיו ידע מה זירת השם. לא ככה. כל אחד צריך לעבור את התהליך בעצמו. ולכן, פה בעצם החוכמה היא דבר מהותי. בדברים אחרים, החוכמה היא משהו לא מהותי. היא רק אמצעי. אתה צריך להתאמץ, לחקור וללמוד וכן הלאה וכן הלאה, כדי להגיע למסקנה. אבל בסופו של דבר, את המסקנה עצמה אתה יכול גם להבין בלי החוכמה, בלי הלימוד, בלי ההשקעה בלימוד. אחרי שיסבירו לך את המסקנה, אתה כבר תבין אותה. להגיע אליה לקח לי זמן, לקח לי מאמץ. אבל אחרי שהגעתי, אני יכול להסביר את זה לכל אחד. ביראת השם זה לא ככה. ביראת השם, כל אחד בעצמו צריך לעבור את התהליך של הלמידה. לכן, זה חוכמה בעצם. זה לא חוכמה, במקרה זה חוכמה בעצם. ככה הוא מסביר הקבוצה. אז אם כן, הרעיון, שכשאתה יודע את המילים, זה רק ידיעת השם, ידיעת המילה, פירוש המילה. אבל התוכן, הכוונה, אתה צריך לעמול בשביל להבין אותה. כן? לכן, כשלמדנו מורה נבוכים, אתם זוכרים, החלק הראשון של מורה נבוכים היה בעצם מילון. הרמב"ם מסביר מה פירוש המילים, כשאתה מתייחס, אומר כל המילים ביחס לקדוש ברוך הוא, מה הכוונה של זה? כן? בגלל שגם כשאתה מדבר על עבודת השם, על יראת השם, על אהבת השם, אז המשמעות של המילה איננה המשמעות שאתה מבין אותה בהבנה פשוטה. אתה צריך להתאמץ ולהבין מה המשמעות של זה. לכן הרמב״ם הלך והסביר לנו מה כל מילה ומילה, מה הכוונה שלו. כן? אז זאת אומרת, בגלל העומק, המעלה הגדולה של התוכן שבו עוסקים, לכן ממילה יש פה פער בין הפרשנות הפשוטה של המילה שכל אחד יכול להבין מעצמו, לבין הפרשנות האמיתית, שהיא דורשת מאמץ. אז זה הבעיה פה, זה מצד אחד זה עומק גדול, מצד שני, בעיה, כי בעצם אתה לוקח את הספר, אתה אומר, רגע, מה חידשת לי? ידעתי את זה לפני כן. כן? ידעת? מה ידעת? פירוש המילים ידעת. אבל את העומק של זה, מה המשמעות של זה, מה ההבנה של זה, מה זה אומר, אתה צריך לעבוד תהליך. אז פה העניין של ההדרגה של התהליך שהמסדר שאני מדבר עליו, שמביא אותנו את התהליך של העניין. טוב, אז אנחנו נעצור כאן, בעזרת השם נמשיך בזה בשבוע הבא, תכף יהיה שיעור של הרב זולדן. כן, מבין מי ישאר. Thank you.